אז מזג האוויר המאדים. אז מאיה בוטובי, חזאית מזג אוויר, דוקטורנית מהאוניברסיטה העברית, מהמעבדה להידרומטאורולוגיה. בוגרת התוכנית ללימודי חלל מטעם אוניברסיטת החלל הבינלאומית. טוב, תודה. אני מאיה בוטובי, אני מתמחה במוטי דווקא, כי אגב לעשות עכשיו את... מאוד מעניין, שומעים אותי? כי זה נשמע לי, אוקיי. אני שמחה אבל שבחרתם אותי, כי הסיבה שבחרתי לדבר על זה, זה שאכן אני חזית מזג אוויר, זה המקצוע שלי כבר די הרבה שנים, אני חזית מזג אוויר בארץ, בכוכב הלכת ארץ, ואני רוצה לדעת אם יש לי עבודה כשאנחנו נגיע למאדים, כמו שמענו זה, יכול לקרות בקרוב. ארץ. כוכב הלכת ארץ. כאן, בכדור הארץ, בארץ ישראל. אז אני אדבר אתכם קצת על מה אנחנו יכולים לצפות כשנגיע לשם, מהם תופעות מזג האוויר שאנחנו יכולים לצפות, וקצת על איך תראים תחזית מזג האוויר לכוכב האדום. אז כמה עובדות שחלקכם בוודאי מכירים פחות או יותר. הטמפרטורה הממוצעת על פני מאדים היא מינוס 55, היא יכולה להגיע בשיא הקיץ במקומות מאוד מאוד מסוימים לאולי 20 מעלות צלזיוס, ובלילה היא צונחת מינוס 100 ואפילו הרבה מתחת לזה. בממוצע, שהוא לא ממוצע מאוד מייצג, זה מינוס 55. טמפרטורה הממוצעת של כדור הארץ היא פלוס 15 מעלות, וגם זה רק בזכות האטמוספירה המאוד מאוד עבה שיש לנו. הטמפרטורה הממוצעת של כדור הארץ לפי כל, אם לא הייתה לנו אטמוספירה, הייתה מינוס 15 מעלות. בזכות האטמוספירה יש לנו מים נוזליים שמאפשרים לנו את החיים ואת כל מה שקורה פה. והאטמוספירה הזאת יש לה עוד מאפיין והבדל מאוד מאוד רציני, שהוא הלחץ האטמוספירי. הלחץ האטמוספירי הממוצע בכדור הארץ הוא 1013 מיליבר, ובמאדים 6 מיליבר. אז זה 0.6%, זה מעט מאוד, זאת אומרת שהאטמוספירה מאוד מאוד דלילה, וזאת אומרת שאם תנסו להרתיח כוס קפה על מאדים, היא תרתח, אתם לא צריכים לחמם אותה בכלל, היא רותחת את המים, רותחים במאדים, מתאדים בטמפרטורות מאוד נמוכות. זה קורה גם בכדור הארץ בכמה מקומות קבועים, אבל לא כמו שזה קורה במאדים. אם תנסו לבשל פסטה בדרך לפסגת האברסט, אז היא לא תתבשל, כי היא לא מגיעה לטמפרטורה הנמוכה, למרות שהמים רותחים. עוד הבדל מאוד משמעותי באטמוספירה עצמה, זה ההרכב, התחולה של, של האוויר, וכמו שכבר נאמר כמה פעמים לפניי, האטמוספירה של מאדים מכילה הרבה מאוד פחמן דו-חמצני, CO2, שהוא גז שראי לנו, והוא גם גז חממה מאוד מאוד משמעותי, ועדיין בגלל שהיא כל כך דלילה, הוא לא מספיק חממה בשביל לחמם את, את האטמוספירה. בכדור הארץ יש לנו הרבה מאוד חמצן, שהוא מה שמאוד עוזר לנו לחיים. עוד הבדל שהוא משמעותי למזג אוויר זה אורך השנה. השנה במאדים היא כמעט פי 2 באורך מהשנה של כדור הארץ, וזה אומר שגם העונות הרבה הרבה יותר ארוכות. אז מחקר שפורסם, שמתי את כל ההפניה כדי שמי שרוצה לחפש ימצא, מחקר שפורסם עכשיו ב-2016 כיסה מחקר קלימטולוגי של מידע שנאסף בכל מיני צורות ממאדים, ממגוון שלם של מכשירים, והעריך מהם הדמיון וההבדלים בינינו לבין מאדים מבחינה מטאורולוגית, ממש מבחינת תופעות שקורות שם. אז במאדים יש סרקולציה שמאפשרת יצירה של המערכות מזג אוויר ותנועה של אנרגיה מקו המשווה לאזור הכתבים, סרקולציה שקצת מזכירה את ההדלי למי שמכיר בכדור הארץ, מעביר את, את כל האנרגיה מאזור קו המשווה לכתבים וחזרה בשכבות אחרות. יש בו זרמי סילון, זרמי רוחות גדולים שנמצאים בגבהים הגבוהים, שגם זה מנוע מאוד מאוד טוב להסעה של חום ממקום למקום. אבל יש כמה הבדלים שהם מאוד מאוד משמעותיים, והבדל אחד זה מה שולט על הטמפרטורה. הטמפרטורה בכדור הארץ נשלטת הרבה מאוד מהנוכחות של עדי מים, מעננים. העננים חוסמים את הקרינה, הם משמשים כאפקט חממה גם מקומי. להמון המון דברים הם שימושיים, במאדים כל הדבר הזה קורה על ידי אבק, ועוד נזכיר את זה עוד מעט. ההשפעה של הטופוגרפיה, שהיא מאוד מאוד משמעותית במאדים, ובגלל הנטייה של כדור של מאדים, לעומת הנטייה של כדור הארץ, לא נטייה, המסלול שלה סביב השמש, יש לנו הבדלים הרבה הרבה יותר גדולים בין החורף והקיץ. אז כשניסיתי למצוא קצת חומר, בין השאר נתקלתי בסרטון
של ה-Weather Channel, וככה הייתה נראה את תחזית מזג אוויר במאדים. Today's forecast calls for a blustery 60 degrees below zero. Atmospheric pressure so low, your blood will boil. And a global dust storm that will blot out the sun for the next 3 months. אז התוכנית המלאה למי שרוצה נמצאת ביוטיוב ושייכת ל-Weather Channel, והם קצת מספרים יותר. אני אתרכז בכמה דברים שאני קצת יותר מכירה ושנראים לי מעניינים, אבל בעצם כל הדברים שהם הזכירו, חוץ מהלחץ שאני לא אדבר עליו יותר מדי, זה סופות אבק שנרחבות על כל הכדור, מה שנקרא גם מגה-סטורם. Dust Devils, זה בעברית אילול, אנחנו נדבר על זה עוד מעט, וזה אילולים שמגיעים לגובה של 10 קילומטרים ולרוחב ענק ומאוד מסוכנים, אבל יש גם עדויות לעננים, ועננים שעשויים מקרח במאדים, רובם יש עננים שעשויים מ-CO2, גם כפו, אבל יש קצת עדויות לעננים שעשויים מקרח ומחקרים השנים האחרונות. אז את כל הדברים האלה אנחנו יכולים למצוא בכדור הארץ, אבל בסקאלה קצת אחרת. זאת תמונה... עננים של קרח רגיל, כן. אוקיי, אז סופות אבק, זאת תמונה שנראית קצת לבנה, אבל אני מקווה שאתם רואים פה למעלה. זאת תמונה שצולמה בנגב ב-2007, סופת אבק גדולה שנכנסת לנגב, צולמה ממטוס. אנחנו מכירים סופות אבק, היה לנו גם את ספטמבר שנה שעברה שהיה מאוד מאוד מגעיל. האבק בכדור הארץ מוגדר בקוטר של 100 מיקרון, האבק במאדים הוא משהו כמו 1.5 מיקרון, הרבה הרבה יותר דק, ועדיין הוא עושה הרבה מאוד בעיות, הוא עדיין חוסם את הקרינה, הוא עדיין משפיע, בגלל גם בין השאר הלחץ האטמוספרי הנמוך. אז בשביל לייצר סופות חול, אנחנו צריכים רוחות חזקות ואי יציבות מאוד גדולה של האטמוספירה, שבדרך כלל בכדור הארץ נוצרת על ידי הפרשים של לחץ או הפרשים תרמליים. במאדים זה אך ורק תרמלי, זה אך ורק חימום וקירור של הקרקע, והחימום הזה מגיע מהשמש, מהפרשי טמפרטורות שסיפרתי לכם קודם. אם אזור אחד של כדור של מאדים הוא במינוס 100 מעלות והאזור השני נמצא ב... מינוס 50 בלבד, זה הפרש של 50 מעלות שמייצר רוחות חזקות. אז הסופות חול במאדים גם הן יותר גדולות אפילו מזה, זה החבוב. והתמונות האלה ספציפית מאריזונה בארצות הברית ב-2011, אבל חבוב זו תופעה שנפוצה בעיקר בערב הסעודית, מי שראה את הסרט של משימה בלתי אפשרית שטום קרוז מטפס על הבניין באבו דאבי, אז ואז מגיעה הסופה, זה הדבר הזה, זה נקרא חבוב. וזו סופה שמשתרעת לכמה קילומטרים, משהו כמו 2-3 קילומטרים באוויר, במקרה של, הזה של אריזונה, שיתקה את שדות התעופה ליום וחצי, את כל התחבורה, עוד הרבה מאוד נזקים. אבל במאדים, אנחנו מדברים על דברים הרבה הרבה יותר גדולים. זה מחקר שפורסם ב-2015, שלקחתי ממנו גם כן די הרבה מידע, שמדבר בעצם על כמה חמורות הסופות ומהו העומק האופטי שאנחנו מקבלים על מאדים. במקרה הזה יש לנו סופת אבק שצולמה על ידי טלסקופ האבל וממכשירים שנמצאים מסביב למאדים. הגודל של הסופה הזאת זה 1,500 קילומטר, האורך שלה. זה די גדול. האתר שאתם רואים פה זה אתר נחיתה של אופורטוניטי. אז היא מדדה בשלב הזה ראות מאוד מאוד נמוכה, ותוך 4 ימים שהסופה עברה, אז הראות התחילה להשתפר. אבל כשזה נמשך יותר מ4 ימים, זה הופך להיות הדבר הזה. זו סופת חול שנמשכת 3 חודשים. מה עושים? מחכים. אז אחת הבעיות במצב כזה, זה שמה שמייצר את הסופה זה הפרשים תרמליים, אבל ברגע שהיא מספיק גדולה, אין לנו קרינת שמש שחודרת את פני השטח. ואז האבק הזה לא יכול ללכת לשום מקום, הוא פשוט נשאר באטמוספירה, ובגלל שאין כמעט תנועה תרמלית, אין תנועה שנוצרת מפרשי לחצים כל כך, האבק שוקע לאט, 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 ואחרי 3 חודשים אנחנו יכולים לעשות משהו. עוד משהו שזה גורם בגלל היעדר קרינה, זה שהטמפרטורות צונחות במצב כזה למינוס 150 מעלות וכל מיני דברים נחמדים כאלה. חורף אבק במקום חורף גרעין.
אז רק כדי להמחיש, ממי מכם שראה את הסדרה של National Geographic של מרס, זה הסדר גודל של דבר כזה, זה עצום, זה מגיע לעשרות קילומטרים, זה לחלוטין נראה כמו ענן, יש בזה אפילו בפנים תופעות של סופות ברקים, ממש רואים פעילות חשמלית בתוך הדברים האלה, בגלל שזה מגיע לגבעים האלה וזה קצת מתנהג כמו עננים החלקיקים. אילולים, אילול או דאסט דבל באנגלית, זו תופעה שאתם רואים כשאתם נוסעים בדרך לאילת בכביש הערבה, והכביש מתחמם מאוד, ואז האוויר בצדי הכביש פתאום מתחיל לעלות למעלה במהירות ומרים איתו קצת חול. בטח ראיתם את זה, זה מסתובב כזה במהירות כשנוסעים ליד הכביש. אז זה בעלות של עלים כאלה? כן, גם כמו עלים, זה בדרך כלל אבל בחול. האילול שאתם רואים בדרך לאילת זה בגובה של מטר, פה יש ביריחו אחד שתואר בגובה של כמה עשרות מטרים. זה נוצר על ידי הפרשים תרמליים, שוב פעם קונבקציה שנוצרת על ידי שינויים תרמליים, והאבק הזה מורם, ובמאדים זה מגיע לגובה של 10 קילומטרים, שזה יותר גבוה מאברסט. התמונות האלה הן מהרוברים השונים במאדים, זה אוסף של תמונות מכמה רוברים, שמתעתים את הדברים האלה, מסתובבים, רצים להם במהירות, נורא חמודים. יש עוד תמונות כאלה גם עכשיו פורסם מהימים האחרונים, ואפילו יש תיעוד שאילול כזה עבר ליד אחד הרוברים וניקה את הפאנלים הסולריים שלו מאבק. הוא עבר מספיק קרוב שהוא לא הרים אותו, אבל מספיק רחוק שהוא לא הרים אותו, מספיק קרוב כדי לנקות אותו, ואז הם הופתעו לגלות שיש לו אנרגיה לפעול עוד איזה שבוע-שבועיים. הדבר האחרון שאני אראה לכם זה את העננים. אז זה עננים מכדור הארץ, וזה צירוסים. צירוסים זה עננים שעשויים אך ורק מקרח ונמצאים בגבעים מאוד גבוהים באטמוספירה של כדור הארץ. הצירוסים זה העננים הכי יפים שיש, בגלל שהם עושים את השקיעות הכי יפות. הם שוברים את קרני השמש להרבה מאוד צבעים. אז שקיעה במאדים לא תראה בדיוק ככה, כי הצפיפות של כל הדברים האלה היא קצת שונה, וכל האופטיקה תשתנה, אבל הם עדיין מוסיפים לנו קצת צבע לשמיים. התמונות האלה זה תמונות גם כן שנלקחו מרוברים שונים, מאותו מאמר שהזכרתי קודם, רק שנייה אחת. זה תמונות שהן טיפה מעובדות כדי להדגיש, העננים האלה הם כל כך דקים שבעין מאוד קשה לראות אותם, אבל הם בהחלט יכולים לגרום ליום, ימים המאוד מעטים שהם בלי סופות חול במאדים, לראות קצת יותר יפים, כן. מה אתם אומרים את השאלה שמאן במאדים? זה לא מכירו? זהו, אין לזה תיעוד מדויק, אבל הכיוון הוא כיוונים של כן כחול, פשוט כחול שונה מהכחול שאנחנו מכירים. כן. זהו, יש פרויקט שלהם של תיעוד של מזג אוויר, זה מחקר של מזג אוויר של מאדים, הם משתמשים במודלים לחיזוי מזג אוויר במאדים כבר הרבה מאוד שנים, ומנסים לשפר אותם כל הזמן. אז הפרויקט נקרא REMS, ויש להם אתר, עמוד טוויטר שאתם יכולים להתעדכן כל הזמן, ואתם אפילו יכולים לראות תחזיק מזג אוויר ונתונים, נתוני מזג אוויר ממאדים. יש לזה גם אפליקציה לטלפון למי שמעוניין, אז קדימה, קבלו נתונים, רק מינוס 70 מינימום ומינוס 9 מקסימום, יופי של מזג אוויר. וכמו שאומרים טיילים בכל העולם, זה מתאים גם למאדים, there's no bad weather, there's only bad clothing, אז תלבשו את החליפת חלל שלכם להתראה שם.